לומר שאני מאוד מאוד מתרגשת. אז תסלחו לי עם הכל שלי בחיי. אוקיי. זה נראה הרבה, אבל זה לא הרבה. אני ירדן, מסיימת שנה... אני ירדן, מסיימת שנה שנייה במקום לכולם. בעצם, אני מוגדרת לחוליית תקשורת. אבל משום מה, את הפה אני לא סוגרת. כל היום לדבר ומדבר. את הסיפור שלי בהמון כיתות למאות ילדים מספר. אין פה ניסים, יש פה מציאות אחרת. גם לי מברון, חברותיי רואות. אנחנו לא שומעים. גם לי מברון, חברותיי רואות המון. ואלה שלא שומעים, מבקשים מאיתנו בשקט להיות. והכל בזכות עמותה מדליקה, שהופכת את העולם למקום נגיש לכולם. נתחיל עם נחמה, שהקימה את העמותה. כל היום דואגת לתקציב, ולכל שקל היא מוצאת תפקיד. ועליה נאמר, לפעמים אני, לפעמים אתה, פה זקוקים לנחמה. והנה ציונה. אתם מבינים שמראה אחד שווה 1000 מילים. אז כמו שהיא נראית, היא האמא של כולם. אז כמו שאין בעולם כמו האהבה של אמא, וגם כמו אמא, היא לא מבטלת להם על שום דבר. אז ברגישות ובנחישות, ועם המון גמישות, ציונה מצליחה להוציא מאיתנו אש. תאמינו לי, זה לא קל. ונעבור לגלית, ברוכת הכישרונות. כשהיא מנגנת, מדברת, מלמדת. ואיתנו במסדרונות של כל בתי הספר עוברת, כמעט תמיד אנחנו שותפים של גברת. ובואו נוסיף פה קטע קטן, שאפילו בואו נגיד אני טיפוס שאוהבת להתעסק בטלפון, גלית, גם אם היא לא רואה אותי, היא כל הזמן יודעת שאני לא טלפון. צריך להבין שאני לא טלפון. לשלושתכם, נשים יקרות, על זה שהפכתם בשבילי את המקום הזה לבד, על זה שמחלקת חברה, על זה שלא ויתרתם, על זה שהאמנתם, מכל אחד מכם יודעת עכשיו מה אני אוהבת כאן. כי אני אמרתי לכם לדבר כאן, והפעמים... רגע, זה עוד לא נגמר. אספר לכם על חברי העמותה, שיחד הפכנו במהלך השנה לסוג של סלב. מילדים מקטן עד גדול, מזהים אותנו ופותחים את הלב. נתחיל קודם, זה כבר בריא. רותם, השנתי שבחבורה, תמיד גורם שמחה. כל בוקר פותח עם חיוך ואהבה. והוא, כמובן, ממציא הכינויים הרשמי של העמותה. אורי, מרצה דגול, שבעתיד ברור יוצא בחו"ל.